שלום, היה לי פעם שיחה עם מנהיגים ערבים, זה קורה הרבה פעמים, והם באים אליך כולם טעונים עם הקוראן שלהם, יש ביניהם נוצרים, באים עם הברית החדשה שלהם, ואני אומר להם, יש משהו בפרשת בעלותך מאוד חשוב. כתוב, ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קום השם, ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך. מי זה אויבי השם ושונאי השם? מי זה הטיפש להיות אויב להשם? מלוא כל הארץ כבודו. מי אתה מולו? כלום. מי יכול להיות שונא להשם? אומרת הגמרא, כל מי שאויב לישראל, אויב למי שאמר והיה העולם. כל מי ששונא את ישראל, שונא למי שאמר והיה העולם. אמרתי להם, אתם חושבים שאנחנו פה כי אנחנו החלטנו? אלוקים הבטיח קיבוץ גלויות. כתוב בכל התורה, בכל הנביאים, בכל הכתובים, הוא עשה. אתה מתנגד לקיבוץ גלויות? אתה מתנגד לאלוהים. אתה זורק אבן על יהודי, כאילו זרקת עליו. מה תקבל בגן עדן? רק את הגיהנום. אם מישהו מבטיח לך שם כל מיני הבטחות, זה הכל הבטחות שווא. מי שנלחם בדבר השם, מי ששונא את השם, מי שמתנגד לבניין ירושלים, מי שמקלל יהודים, בעיר העתיקה, לא מדבר מי שמניף סכין. מי שמניף סכין, גם אם הגיהנום ייסגר, הוא ימשיך להישרף. צריך לדעת את זה. כך גם דוד המלך אומר, דוד המלך, כן, אומר, מזמור בתהילים, חשוב. אומר, על עמך יערימו סוד, והתייעצו על צפוניך. מי? אויביך ושונאיך. אויביו ושונאיו של הקדוש ברוך הוא, הם אלה שבסופו של דבר נלחמים בעם ישראל. זה פלא שהערבים נכשלים בכל המלחמות? זה לא פלא. איזה כישלון יש להם? נכשלו במלחמת השחרור, אף אחד לא מבין איך. במלחמת ששת הימים נכשלו, לא מבין איך. 10 עמים, ב6 ימים התרסקו. ביום כיפור, שאנחנו היינו ככה רדומים ולא מוכנים, הגענו כמעט לדמשק, כמעט לקהיר. איך זה קורה? מי שמרים יד על השם, מה הוא מצפה שיקרה? צריך לזכור את זה, וגם אנחנו צריכים לזכור את זה. שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, וכמו שהוביל אותנו עד עכשיו, לא ייטוש השם את עמו, ונחלתו לא יעזוב. השם הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. את זה צריך ללמוד בויהי בנשוא אהרון. ככל שנזכור את זה יותר, נהיה שמחים יותר. בהצלחה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.